השידור היומי יום שלישי 14 באוגוסט 2012, שעת אחר הצהריים בחוף קבר השייח אשקלון, כאן צלם ים עם הסרפי פורט. שוב תקופה ארוכה מאז השידור היומי האחרון שהיה לפני כחודש, עמכם הסליחה, אבל אני הייתי צריך קצת מנוחה. עונת הקיץ בשיאה וכך גם הטמפרטורות, חם ולח, מזג אוויר בהיר, עונת המדוזות חלפה עברה לה לפני שלושה שבועות, ותנאי הים והרוח לא ממש היטיבו איתנו הגולשים, אנחנו נאלצנו להסתפק בתנאים גבוליים למספר ימים ספורים. היום חלה הקלה מסוימת בעומס החום שתימשך גם לקראת יום רביעי, מהירות הרוח 13 קשרים, מערבית צפון מערבית, וים גליח נמוך מאוד עם גלים של מתחת ל-30 סנטימטרים. מחר גובה הגלים יעלה במקצת, תנאי הגלישה יהיו גבוליים, גובה הגלים צפוי להיות 40 סנטימטרים, אולי חצי מטר, ביום חמישי שוב התחממות בטמפרטורות, והים חוזר להיות שטוח. עד כאן להפעם, המשך יום טוב לכולם, להתראות.